אני עכשיו אשאל שאלה בן אדם, שיבוא לשאול אותו שאלה, תגיד, אתה מוכן לקרוא ספר תורה? אתה מדבר, תגיד, שאלה תגיד דוד לא בצחוק, מוכן לשרוף ש... אמרתי לך, אל תגיד את זה! ואני אשאל אותך שאלה אחרת. אתן לכם דוגמה הכי פשוטה. וזו הדוגמה הקלאסית שהולכת עכשיו בתוך המציאות שלנו. אתה מוכן להצביע למפלגה חילונית? כן. אתה שורף את התורה. למה? הם יפתחו חנויות בשבת? פשוט. הם אפילו אוטובוסים בשבת. לא משנה, מעשה אחד של חטא, בכל הקדנציה, שזה בדיחה אפילו, זה לא יכול להיות. מעשה אחד של חטא דרבים. אתה שותף בו? כי אתה הצבעת להם. כן או לא? שרפת את התורה או לא? מה חשבת שלשרוף ספר תורה זה לקחת? גפרו! לשרוף את התורה זה כל פעם שעברת על מה שהשם אמר, שרפת את התורה. אז סתם לקחתי דוגמה, אוקיי? אדם שעכשיו עובר בפועל על חילול שבת, הוא שרף בתורה את מה שכתוב, לא, את שמירת השבת. מה זה משנה? אדם שעכשיו עשה עבירה, הוא ביד שלו החריב את המקדש, אבל אני לא הגעתי בבית המקדש, אבל המעשה שלך גרם לחורבן הבית. את זה אנחנו לא הבנו. אני חושב שעד היום, פשוט לי, שעד היום לא הבנו את זה. כי כל דור שלא נבנה בית המקדש בימה, כאילו נחרב בימה, אבל אנחנו כל יום מחריבים את הבית בידיים שלנו. אבל מה עשיתי? עוד נחזר אותו מה עשיתי הזה. לא הבנת את גודל המעשה שלך שם למעלה, זה הבעיה שלך. מה עשיתי זה הכי מרגיז בעולם, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו שאנחנו אומרים אותם ביום הכיפורים. מכסה פשעיו, לא יצליח. מה זה מכסה פשעיו? מה עשיתי? לא עשיתי כלום. טוב, סליחה. מה, אתה עושה לי טובה? נלך הביתה. הוא מודה ועוזב. לא מודה. מודה זה לא שווה כלום. אבל סליחה. זה שטויות. ועוזב! הוא הבין את גודל החטא והוא מוכן לעזוב, הוא יעזוב את זה, יעזוב רשע דרכו וישב אל מחשבותיו, הופה, פה אני הבנתי שבן אדם הזה הבין את מה שהוא לא הבין עד היום. הוא הבין מה הוא עשה במעשים שלו.